בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים חבר הפרלמנט הרומני אלכסנדר מוררו, הנציג המיוחד של הממשלה למאבק באנטישמיות ובשנאת זרים, נפגש לצד ירינה דמיטריצה סולומון, מזכירת המדינה במשרד ראש הממשלה, עם טיבי גליש, מנכ"ל הארגון העולמי אושוויץ למניעת רצח עם בזוועות המונים, ואת גבריאלה גינדה, הרכזת האזורית של סניב מזרח אירופה של המכון. המשתתפים בפגישה דנו על הצעדים שרומניה יזמה עד כה, על ההתפתחויות החיוביות האחרונות כמו חוק להקמת חינוך על השואה כמקצוע חובה בבתי הספר התיכון, יישום האסטרטגיה למאבק באנטישמיות, על הבעיות שעדיין קיימות, על היישמות העתידיות בתחומי החינוך והמינהל. במקביל נדונה סוגיית הפליטים על כיצד מעורב מכון אושוויץ באוקראינה, על הסיוע בתיעוד צבאות, תיקון תקנים בין וסיוע משפטי להבאת פושעי מלחמה לדין, סיוע במשפט הפנימי באוקראינה ובפדרציה הרוסית. המוסד הלא-ממשלתי שבסיסו בניו יורק מכשיר מומחים, פקידי ממשל ומקבלי ההחלטות במניעת רצח עם וזבאות, אך יש לו גם משימה ליצור תרבות מוסדית ואזרחית שנועדה למנוע אפליה ושנאת נרחבת. ברומניה מכון אושוויץ מכשיר דיפלומטים, שופטים ועובדי מדינה כבר כמה שנים ומתכנן באמצעות סניף בוקרסט שלו להרחיב את מעגל התוכניות והצוות שלו. התוכנית הידועה והענפה ביותר היא סמינר למקין העולמי. עד כה המכון הכשיר קבוצות של שופטים למניעת רצח עם, פשעים הנגרמים מקצוניות, אנטישמיות, דברי שטנה ודומה ביותר מ-90 מדינות. מכון אושוויץ פיתח תוכנית עבור קציני ההגנה והמודיעין האמריקאיים. במקביל, למכון עורך תוכנית פיילוט בבריטניה, שניתן לשכפל במדינות אחרות, על האופן שבו ביטויים גזעניים, שנאת זרים ואנטישמיות משפיעים על המעורבים, שופטים ותומכים כאחד, ועל דרכים למנוע ולהילחם בתופעות הללו. שגי ישראל ברומניה דוד סרנגה קיבל את התואר אזרח כבוד של הישוב בוטושנה הנמצא במחוז סוצ'אווה שבצפון רומניה. דוד סרנגה הביע תודה על התואר שקיבל מהרשויות המקומיות ואמר שבמקום הזה הוא מרגיש כמו בבית. אני מתכבד ונרגש לקבל את תואר האזרח כבוד של בוטושנה, מקום שגיליתי לפני שנה שבו אני מרגיש בבית. אני לא ממוצא רומני, אבל קיבלתם אותי בביתכם בזרועות פתוחות. הושבתם אותי לשולחנכם. הלבשתם אותי בבגדים עממיים. לימדתם אותי את המסורות שלכם. הראתם לי שוב שעם הרומני הוא עם מסביר פנים וגאה, עם מסורות עתיקות יומין שעוברות מדור לדור, במדינה עם נופים יפים בצורה יוצאת דופן. בגלל זה חזרתי לכאן עם משפחתי, שנמצאת איתנו היום. רציתי להראות להם את פינת השמיים הזו, אבל יותר מכל רציתי שיכירו את האדיבות, האינטליגנציה, הכבוד והחום האנושי של העם הרומני, אמר שגריר ישראל. בבוקובינה, אזור היסטורי שבצפון רומניה, ביקר השגריר סרנגה במנזר סוצ'וויצה. הוא התרשם שוב מהיופי הארכיטקטוני של המנזר, ובעיקר מהכנסת האורחים המיוחדת של הנזירות. מנזר סוצ'וויצה הוא אחד משמונה מנזרים בצפון מולדובה, שנכללו ברשימת המורשת העולמית של אונסק"ו. דוד סרנגה ביקר מחדש גם במנזר וורונץ, גם הוא חלק מהפטרימוניום אונסק"ו. שגי ישראל הזכיר כי המקומות המקסימים האלה היו מקור השראה גם לצייר הישראלי ראובן רובין, שגדל בבוקובינה. כחלק מסיורו, השגריר סרנגה הגיע גם לעיר סירת, שם ביקר יחד עם ראש העיר אדריאם פופויו, בבית הכנסת הגדול, בית הכנסת היחיד מבין תשעה בתי הכנסת של העיר, שנשאר עומד לאחר מלחמת העולם השנייה. בדלקו השגריר עצר גם בבית הקברות היהודי בסירת, שראשיתו במאה ה-16, ושמשקף את ההיסטוריה הארוכה של קהילת יהודי רומניה. מארגני תחרות מאמרים אמת וזיכרון אנטישמיות והשואה ברומניה, שאורגן על ידי מתחם החינוך לאודרעות, הכריזו על הזוכים בה. מחברי העבודות הזוכות, 20 מתוך 705 חיבורים שהשתתפו בתחרות, עסקו בפרסים שניתנים להם על ידי שגרירות גרמניה בבוקרסט, שגרירות ארצות הברית בבוקרסט, שגרירות ישראל בבוקרסט, קרן מארנקום לאודה רעות, מכון אלי ויזל, קרן ז'אן ולדמן והמחלקה למאבק באנטישמיות של ההסתדרות הציונית העולמית. תחרות החיבורים דרכים להילחם בקיצוניות ובאנטישמיות פנתה לתלמידי תיכון, למורים ולסטודנטים המתמחים בהיסטוריה במקצועות סוציו-אנושיות, בשפה הרומנית ובשפות מודרניות מאוניברסיטאות ברומניה. חבר השופטים ברשות הפרופסור דוקטור מיכאי מנה, מפקח בית הספר להיסטוריה במשרד הפיקוח על בתי הספר בבוקרשט, כלל מפקחים ומורים להיסטוריה מכל רומניה ונציג ממכון אלי ויזל. בנוסף לפרסים הניתנים על ידי המוסדות הנ"ל, ייהנו עשרים הזוכים גם מביקור בן שבוע בישראל, במהלכו יבקרו באטרקציות התיירתיות החשובות ביותר, וישכו לבקר במכון יד ושם בירושלים. היציאה לישראל תתקיים בחודש יולי. היצירות הזוכות יכללו, יחד עם 16 טקסטים נוספים, כולם בנושא המעבר באנטישמיות ובקיצוניות, בספר מיוחד שיוקדש לפרויקט 1700 שנים של היסטוריה ותרבות יהודית בגרמניה, שיצא לאור ב-30 במאי 2022.